כי כשהם תומכים בבצלם, הם תומכים בארגון אנטישמי שכל מטרתו וכל עשייתו היא להסתובב ברחבי העולם ולהסית כנגד מדינת ישראל. אתם רואים אנטישמיות ברחבי העולם. מי לדעתכם תרם לאנטישמיות העולה והפורטת הזאת? כן, כן, ארגונים כמו בצלם. ماشي على الاقدام وتحت القصر. שהאפרטייד, ההפרדה, צרובים אצלנו עמוק בתודעה, מעצבים את מי שאנחנו ומצמצמים את מי שיכולנו להיות. אז בעצם חוץ מזה שהיא קוראת לאנשים להפסיק להתגייס, היא גם קוראת לנו לא פחות ולא יותר מדינת אפרטייד. כן, כן, ככה יולי נובה קוראת לנו, אפרטייד. מתוך אמונה שאנחנו רק נסיים את הכיבוש שם מעבר לקווי 67, הבעיה שלנו היא המתנחלים. ברגע שנסיים עם הבעיה הזאת, הכל יהיה בסדר. זה הסיפור שאני החזקתי אותו מאוד מאוד חזק. שאפשר להניח שבמלחמה הבאה, בדיוק כמו בזו הקודמת, כשמספרי הילדים הפלסטינים שהרגנו יתפסו, אז כמו באיזה כישוף אכזרי, הכאב שוב יתקהה מעצמו.